מסופר על הסבא הקדוש רבי משה אהרון פינטו, שהיום ההילולה שלו, זכותו תגן בעד כולנו שנזכה לישועה ולהצלחה גדולה, שידוע שהוא לא היה שומע טוב באוזניים שלו. באחד הימים בא לבית הכנסת שלו איזה אדם שביקש לדרוש, רב שביקש לדבר. הוא התחיל לדבר והוא לא היה תלמיד חכם, לא כל כך הבינו מה הוא מדבר, לא אמר דברים של גאונות וחוכמה גדולה. ורבי משה אהרון פינטו היה יושב ומחייך ומסתכל עליו ונראה שהוא נהנה מכל מילה. והיו שם עוד תלמידי חכמים שפתחו ספר ולא רצו אפילו לשמוע מה אותו אדם מדבר. ראו שזה אולי אפילו ביטול זמן. בסוף שהוא דיבר, בא אחד האנשים מהתלמידי חכמים לרבי משה ואמר לו, הרב ישב וחייך וכביכול יראה שהוא שומע, מה שמעת אם אתה לא שומע באוזן? אמר לו רבי משה, אני לא שומע אבל עשיתי לו נחת שהוא חשב שאני מבין וזה עשה לו שמחה בלב. אתה הרקת אותו בזה שפתחת ספר וביזית אותו, גם אם הוא לא תלמיד חכם והוא דיבר, למה היית צריך לבייש אותו? אז אני נתתי לו זה שחייכתי והראיתי לו שאני מבין מה שהוא אומר, איזה נחת עשינו לא בלב. יהודי צריך לחשוב ולדעת איך החבר שלו מבין, מרגיש, איך החבר שלו לוקח ללב ונפגע מדבר שאדם לא יודע איך להתנהג ואיך אדם פוגע בשני. צריך להיזהר בבן אדם לחברו, זהירות גדולה ביותר.